בואו נעשה וידאו מהר. בוקר טוב חברים. כן, הלך לי הכל, אז לא נורא. רגע לפני שמתחילים, שהפעמון מצלצל, השעה עכשיו 8:45 בבוקר, שעון, חוף מזרחי, ארצות הברית. אצלכם בארץ זה 2:45, או 2:45 יותר נכון. מסחר נפתח ב4:30 אחרי הצהריים בישראל, אצלנו ב9:30 בבוקר, יש לנו את הפרי-מרקט, יש לנו את הקבוצה שכבר התחילה מ7 בבוקר, הם קונים, מוכרים, אלה פשוט וואו. אבל בואו נראה מה יש לנו על הבוקר, מה החדשות ואיך אנחנו מתכוננים למסחר של הבוקר. אז כן, אז הודיעו עכשיו, אבטלה יצא, הדוח של האבטלה יצא, שום דבר לא התחדש שם, אז זה אומר שהצפי זה הצפי, מה שהם ציפו לאבטלה, לתביעות חדשות של אבטלה, זה התביעות החדשות. זה אומר שהפד לא כל כך מרוצה מזה. כן, השוק כרגע עולה, בואו נראה את הספיי, השוק כרגע עולה, אבל הפד לא כל כך מרוצה מזה, ובגלל זה, מה אתם חושבים שהוא יעשה? כנראה בהעלאת ריבית הבאה הוא יעלה אותה עוד יותר. בואו נראה את הדיילי שלנו בספיי. זה הדיילי שלנו, אנחנו נראה את הנר הבא, כנראה נר ירוק, תהיה לנו התנגדות ב-383. כרגע אנחנו, ברור, מטפסים למעלה, יש לנו פה גפי, יהיה לנו לסגור, אנחנו נסגור אותו, תנו לזה כמה ימים. בוא נגיד שהרעלי התחיל מאוחר השנה, בסדר? אוקיי, אז מה שהיה לנו זה תביעות הראשוניות, בארצות הברית הצפי עמד על 225,000 תביעות, ובפועל זה מה שהיה, 225,000 תביעות. אוקיי, הלאה, בואו נראה מה יש לנו. עכשיו יצאה הודעה של התרופות HOTH, ונראה מה היא עושה, יפה, קופצת, מזנקת למעלה כמובן. יצא hot therapeutic announce, קיבלו FDA acceptance לאפליקיישן שלהם לטריטמנט של cancer disorder. בבקשה, בואו נראה לאיפה היא יכולה להגיע. תמיכה טובה שלה תהיה באזור $5, אלא אם כן היא תרד פה לסגור את הגאפ, ואז נחכה לה באזור $4. כרגע היא קופצת, היא 5.70. אבל 6.99 תהיה ההתנגדות הראשונה. בואו נראה לאיפה עוד היא יכולה להגיע. הנה גליץ', אוקיי. ל-12.78 ואחרי זה ל-17.49. שימו לב שכל ה-FDA לאחרונה מזנקות. ראינו גם את גברת מאתמול, קלה. אותו רעיון, תראו מה היא עשתה אתמול, גם כן קיבלה, הם קיבלו אישור של FDA, זה קשה לקבל את האישורים שלהם, ובגלל זה הם קופצות ויש התלהבות, אבל יש לנו עוד כמה, שתי תרופות שהן בדרך, אחת קיבלה, אחת דחו לה, והם לא עשו שום דבר בינתיים. קלה פשוט ממשיכה את זה מאתמול. אז היא מאוד מעניינת, כי יש לה פה גאפ לסגור לאזור ה-30, תהיה לה התנגדות פה בגליץ' באזור ה-22. כרגע היא עומדת על 17.50, וכניסה טובה תהיה אם היא תרד לסגור את הגאפ, שאני לא מאמינה שתעשה את זה, אבל אם כן, אז $9 זה הזדמנות, ואז היא תעלה ל-22, או שהיא תרד לפה ל-15.22, נחכה לה פה, ננסה לקחת אותה קודם כל ל-22, הסטופ שלנו יהיה פה מתחת אנחנו מסתכלים כרגע בגרף של 15 דקות, אז זה יהיה מתחת ל$15, אנחנו נשים לה את הסטופ. אפילו קצת יותר ניתן לה מרווח נשימה, כי אריאלה אתמול אמרה שיצאנו, לא חיכינו לה מספיק. אוקיי, אז אנחנו נמצא באזור 14.13, נשים לה סטופ. נקווה שהיא לא תרד לשם, ושמפה היא תמשיך לעלות. אנחנו מחזיקים קצת זנב. אתמול עשינו עליה הרבה כסף, היום אנחנו נותנים לה זנב לרוץ ולגדול. בואו נראה שהוא יגדל. הלאה, BXRX, זאת היה לנו, היא רצה לפני כמה ימים, אם אתם זוכרים אותה, אפשר להסתכל על שנה, זה יהיה קצת קשה. עוד מישהי יצא? לא, עוד לא.
היא רצה פה, פתחה גאפ גדול, רצה ל-7.29 BXRX. הם הודיעו שהם מתחילים שלב 2 בניסוי שלהם. התמיכה שלה אמורה להיות באזור 2, וההתנגדות 7.29, שזה הגבוה הראשון כרגע. אני מקווה שהיא לא תסגור פה את הגאפ, כי אז עזבו אותה. יש לה פה עוד גאפ לסגור, לאזור ה-144, אבל לפי דעתי זה לא נכון. יש לה פה עוד משהו, כי היא עשתה בטח איזשהו ריברס ספליט, תכף נראה. כן, יש לה פה גאפ אחר לסגור לאזור ה-20. בואו נראה אם הם עשו פה ריברס ספליט. ברור, בדצמבר 1:40, אז 1:40, אז אולי תסגור, אם זה היה בדצמבר פה, ואז הם ירדו. נראה אותה, כן. אוקיי, התנגדות תהיה לה ב-5:47. אחרי זה גליץ' ראשון 6:59. גליץ' שני 7:67. ו-12:31, ואם היא תצליח להגיע פה לגאפ זה 15, ולסגור את הגאפ יהיה 21. בואו נראה מה היא מצליחה לעשות, הגברת הזאת. בינתיים יפה, היא עולה. נחכה לתחילת המסחר, כי תחילת המסחר בדרך כלל לוקחים רווחים ואז נכנסים שוב. אז יהיו הרבה שיקחו רווחים כאלה שלא יכולים למכור לפני המסחר. אז יקחו רווחים, אנחנו נרד לתמיכות, ואז נעלה איתה עוד פעם. אליס, איפה אליס? אליס. בואו נראה מה איתה, כרגע היא יורדת, אולי תירד לסגור את הגאפ. אליס קיבלה רישיון לא מזמן להפעיל, מה זה? ספר ספורט ב-DC, בוושינגטון DC. אז יהיה לה פה תמיכה באזור הפניסטוק, שימו לב, 0.29, 0.27 זה הגאפ, וההתנגדות שלה תהיה ב-0.46, שזה הגליץ', ואחרי זה 0.50. אז זהו לבינתיים חברים, השוק כרגע עולה, ושיהיה לנו בהצלחה. כן, יהיה לנו התנגדות בשוק 380, אחר כך 383, ונראה מה נעשה בהמשך. לפי דעתי לא נעלה עוד הרבה ונמשיך לרדת. זה אם אנחנו מסתכלים בדיילי, בוויקלי, במגדי הוא אומר לנו למטה, אז אנחנו יודעים שאנחנו בדרך למטה, ובמנתלי אנחנו ככה, יש לנו גליץ' פה ואתם יודעים מה אני חושבת עליו. אחרי שניגע ב-209 אנחנו נעלה בחזרה. זה לא צריך לקחת עוד הרבה זמן. 2023 לדעתי במרץ אנחנו מתחילים לעלות, לא כמו שכולם חושבים ש-2023 תהיה דיזסטר. אני לא חושבת, אני חושבת שאת הדיזסטר כבר עברנו. לייק, שייר, סאבסקרייב יעזרו לאלגוריתמים של יוטיוב. תודה רבה, בהצלחה והפי ניו ייר. יאללה חברים, נתראה בווידאו הבא. ביי ביי. ריגל